מה שלומך? ממש כיף. התקווה כבר ארוזה בתוך קופסה ורודה, והכל נראה מוזר בארץ לא נודע. הגלגל שוב מסתובב מעל מסך עשן, נושא בת 23 זוהר עליי עכשיו. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמים, לפעמים בליל קיץ חמים, לפעמים חלומות תמיד כשאני רואה אתכם אני מתרגשת מחדש. השבילים שמובילים לארץ החלום נפתחים ומגלים את כל רגעי התום. אורות הכרך דולקים עכשיו בכל חדי הלב. הדבר הכי גדול זה חברות. חברות באמת אמיתיות. הגעתי לפרויקט דרך אורית, הרים עליי טלפון, סיפרה לי על הפרויקט, נפגשנו וככה התחיל הכל. קיבלתי יותר ביטחון גם, הפתיחות עם הבנות וכל אחת שהיא מפרגנת אחת לשנייה. אני נורא רציתי להגיע לפה כי באותה תקופה הייתי מאוד מבולבלת לגבי העתיד שלי, קריירה, כל התחומים שאפשר. בהתחלה שהגענו לכאן עשינו איזושהי פעילות. מה זה אומר? נתנו לנו כל אחד לבחור איזשהו חפץ מוחשי, כאילו שכל אחד בוחרת. אני בחרתי במנעול, בגלל שזה כאילו מה שאפיין אותי באותו רגע, כי הייתי נורא סגורה. ואחרי זה באיזשהו שלב, במהלך הקורס נורא נפתחתי והתחברתי כאן. בראש ובראשונה העדפתי תמיד לא לעשות דברים מלהתמודד איתם. וזה היה הכישלון הגדול. ועצם המחשבה שלא הייתי עושה אותם, אז הייתי מכשילה את עצמי הרבה יותר. ולמדתי שאני צריכה להתמודד עם הכל. וזה אחד הרגעים. אחת המשתתפות של הקבוצה נהרגה בטיול בדרום אמריקה, ובעצם הייתה אמורה לחזור לקבוצה ולא חזרה אלינו. אני חושבת שהמשבר הזה ככה יצר משהו מאוד אמיתי בתוך הקבוצה, מאוד חיבר וליקד את הקבוצה. זה משהו שהבנות גם דיברו עליו אתמול. אם כפרה עליה אני זוכרת במפגש הראשון, זכרונה לברכה, שאומרת, אני מצטערת בנות, אבל אני זוכרת רק את השם שלך, זיווה. אז תמיד, ואז כאילו, יואו, איזה חמודה היא. איזה זיכרון זה. התגעגע אליה. היה לי מאוד קשה להיכנס לכאן. אמרתי, יש לי נטייה להתחיל דברים ולא לסיים. נתנו לנו המון דרכים וכלים ועזרה ותמיכה בזמן הקורס הזה, שהוא נמשך כקרוב לשנה ו9 חודש, ואנחנו אותו בסוף. הסדנאות האחרונות היה לנו סדנאות על אסטרטגיות למידה, ניהול זמן, ניהול תקציב, וזה בדיוק התקשר לי, חפף לי עם הלימודים, וזה מאוד עזר, זה מאוד רלוונטי ללימודים שהתחלתי השבוע. נתנו לי המון כלים להתמודד ביני לבין עצמי, שזו הייתה ההתמודדות הגדולה והקושי הגדול שלי, ותמיד ידעתי שיש לי יכולות, אבל אני משום מה לא הסתכלתי עליהם, ופה הוכיחו לי את זה די יפה. זה אשכרה באש ובמים הייתם שם, וזה לא ויתרתם. זה כבר אומר משהו. אם אני מוותרת לעצמי ואתם לא מוותרות, אתם רואות משהו שאני כנראה לא ראיתי. לפני כן, אם עכשיו אני נראית ביישנית, אז לפני כן בכלל, בקושי הייתי פותחת את הפה. ופה כאילו כל אחת הציגה את עצמה וכל אחת דיברה, והפעילויות שעשינו והסדנאות זה ממש עזר לי, וגם לביטחון העצמי שלי. אז עכשיו זה כאילו, זה נקרא מצב ממש טוב. אני שומרת את הכרטיס שנתת לי במפגש הראשון, פתאום אני קולטת, הוא בארנק שלי. לא נכון. כן. אבל זה עובד את העץ הזה שעשינו בראש שנה. אני אראה לך. יכולה להראות את הכרטיס? כן. זה הארנק שלנו. יש שם עוד את העץ הזה שעשינו בראש השנה, יש לי... כן. יום לא נכון. בארנק שלה, בבקשה. ה-23 לתשיעי. איזה שנה? 2008. אז ככה, לומר את האמת, אנחנו לא מכירות הרבה זמן, אבל אני רוצה להגיד לך תודה על זה שאת עושה מעקב ודואגת לי בלי שום קשר, הפך בזמן מועט לאדם חשוב בחיי.
זה היה ממש מצחיק, זה אחרי זה נראה לי פשוט מפגשים. נכון. שככה אמרתי לך כל דבר, וואי, אני ואני ששמעת. כן. זה היה חשוב לי. קשה לי, אני בוחרת שנייה. שונאת פרדות, זהו. אז יש לנו זמן. והם מאוד תמכו ועזרו לי, ולכל הבנות פה. ובסוף כאילו, בעזרת השם, אני אמורה ללמוד חינוך מיוחד. זה מצחיק להגיד, אבל אני רואה את עצמי מנהלת בחירה באיזושהי חברה. הלוואי, הלוואי והלוואי. אמן. אמן. אבל השאיפה היא כאילו לנהל משהו, להתקדם הלאה ועדיין לשמור על תחום הבידור, כי זה תחום ששומר אותך צעיר לנצח. אני חושבת שקיבלנו סוג של זכות להשתתף בפרויקט הזה, כי לא כל הבנות קיבלו. היה לי מאוד קשה להיכנס לכאן. אמרתי, יש לי נטייה להתחיל דברים ולא לסיים. רחלי גרמה לי לצאת לאיזושהי דרך, לראות בי כוחות שלא האמנתי שיש, ואני בהזדמנות זו מודה לך, מודה לאורית, מודה לכם, הבנות. אז לפני הפן הלימודי ולפני הפן המקצועי זו אני, את מבינה? ושם נגע. כאילו זה בעצם איזושהי יכולת להתבונן פנימה. כן. להיות יותר מודע לדברים שאתה עובר, בדרך הקבוצה, בדרך העזרה של המנחות, בעצם הצלחת להגיע למשהו יותר שלם לגבי עצמך. לחלוטין. תהליך הוא אני בראש ובראשונה, ואחרי זה כל השאר. נכון, לפני הכל. ובגלל זה כאילו, כשקרן אמרה תודה ותודה ותודה, וזה באמת, כאילו אני הרגשתי צריך לבוא להגיד, כן, תמשיכי, כי זה מה שאני מרגישה. ומה שיש לי להגיד זה שאני מקווה שהפרויקט הזה באמת יימשך, כי זה פרויקט שנתן לי המון כלים, משהו שלא האמנתי שיקרה, ותודה לאל, זה פתח לי הרבה אלטרנטיבות חדשות. לימודים, משהו שלא האמנתי שאני אתעסק בו בעתיד הרחוק שלי. ועכשיו אני לומדת, התחלתי ללמוד מנהל בארגון, ואני שמחה. אני מקווה שאני אעשה עם זה משהו. ואני רוצה להגיד לאורית ורחלי, תודה רבה על העזרה, על התמיכה, על האכפתיות והדאגה. באמת המון המון תודה.